בוקר טוב, ציוצי בוקר, בוקר טוב לכם, צופי ערוץ כנסת. אנחנו בעוד יום חג ממפלגת העבודה, פריימריס במפלגת העבודה. יום חג, תלוי את מי שואלים, יהיה פריימריס בהחלט סוערים. אנחנו נפתח את ציוצי הבוקר עם כותרות העיתונים, הציוצים המעניינים, הסרטונים שרחלי תביא לנו בהמשך, ונפתח עם הכותרות הראשיות של העיתונים המרכזיים. עיתון הארץ, שבק, הרצח בירושלים, בוצע ממניע לאומני, החשוד הודה במעשה. עוד כותרת בעיתון הארץ, המדינה מתכוונת ליישם לראשונה מנגנון להכשרת בנייה על קרקעות פלסטיניות. עיתון הארץ גם מתעסק כמובן מן הסתם בפריימריס במפלגת העבודה, על רקע הצילה בסקרים, מפלגת העבודה תבחר היום רשימה. שימו לב לתמונה, הרבה מאוד כיסאות באיזשהו כנס, לא ברור בדיוק של מי, עם שלושה פעילים שהם יושבים ומחכים שם לשמוע את אחד הדוברים. זה אולי ככה משקף את מה שעובר על מפלגת העבודה. עוד ידיעות בעיתון הארץ, הפרקליטות מנכ״ל נתיבי איילון קיבל שוחד של 3 מיליון שקלים מקבלן. וידיעה לדעתי אופטימית שעיתון הארץ מפרסם היום, מספר התלמידים בחינוך היהודי ערבי המשותף גדל ב-60% בתוך 5 שנים. זה חלק מהכותרות של עיתון הארץ. בואו נעבור לכותרת הראשית של העיתון ידיעות אחרונות. כמובן גם הסיפור של רצח אורי אנסבכר, השב"כ קובע שמדובר בפיגוע על רקע לאומני, אבל הכותרת, הסיפור האנושי הדרמטי שמתפרסם היום בעיתון, הוא השיר שכתבה אורי לפני מותה. בחדרה מיעוטם של אורי, זיכרונה לברכה, נמצאה מחברת השירים שהותירה, ושם נמצאו כמה שירים שמתפרסמים היום בעיתון, סיפור שמביא אלישע בן כימון. עוד שני סיפורים פוליטיים היום בידיעות אחרונות, מבקר הליכוד, ספירה חוזרת בעקבות חשד לאי סדרים בפריימריס בליכוד, וידיעה מתחת על העבודה הולכת לקלפי, מלחמת הישרדות במפלגת העבודה, 44 מועמדים נלחמים היום על כיסא בכנסת, וסיפור אנושי נוסף היום בידיעות אחרונות, האחות שנדב לא יכיר, סיפור של לוחם שנהרג במבצע צבאי, והוריו הביאו לו אחות שהוא כמובן נדב, חייל צהל שנהרג, כמובן לא יכיר אותה. בואו נמשיך עם הכותרו של ישראל היום. שם אסון האוטובוס תופס את הכותרת הראשית של העיתון, האסון הנורא שהיה אתמול בכביש 443 בירושלים, שגרם למותן של שתי נוסעות. הכותרת למעלה כמובן גם כן על רצח אורי זכרה לברכה, מדובר בפיגוע. ומפלגת העבודה מקבלת איפשהו כותרת ככה קצת למטה בתחתית העמוד, על רקע ההתרסקות בסקרים היום, הפריימריס בעבודה. ועוד ידיעה שמביאה, שמצטטת דיווח בכלי תקשורת זרים, המוסד הבריח מדען גרעין איראני מהמדינה. יש לנו עוד שני עיתונים עם כותרות ראשיות שלהם, כותרות מעניינות. בואו נתחיל עם עיתון מעריב. עיתון מעריב הולך על כותרת ראשית בפריימריס של מפלגת העבודה, נלחמים על העבודה. אגב, בימים הגדולים של מפלגת העבודה, אלה באמת היו הכותרות הראשיות של כל העיתונים, היום על רקע הצניחה בסקרים והחשש שלא יעברו את אחוז החסימה, יבחרו היום מתפקדי העבודה את מועמדי המפלגה לכנסת. לא נפסלת האפשרות, כותבים פה בעיתון מעריב, לשריון של הרגע האחרון לברק במפלגת העבודה. עוד שני סיפורים, הסיפורים הדרמטיים שהיו אתמול, האוטובוס שהפך למלכודת מוות, וביקור ראש הממשלה, ביקור תנחומים של ראש ממשלת ישראל נתניהו ורעייתו שרה בבית משפחתה של אורי שנרצחה על רקע לאומני. נעבור לעיתון כלכליסט, שהכותרות כמובן הן אחרות לגמרי, יותר כלכליות, יותר צרכניות. גוש דן יכפיל את עצמו. זו הכותרת הראשית של כלכליסט, כאילו שלא חסרות לנו באמת בעיות של צפיפות, פקקים ומה לא, זיהום אוויר. גורדי שחקים יקומו בכפר עזר, מגדלי על יוקמו בבת ים. זו הכותרת הראשית של כלכליסט, ויש פה איזשהו תחקיר או ביקורת או מאמר על הנטצים, אותם נתיבי תחבורה ציבורית שמתנפצים לקרקע המציאות. במשרד התחבורה בונים על 500 קילומטרים של נתיבי תחבורה ציבורית להקלת הפקקים, אבל הבעיות רק הולכות מסתבכות ונערמות. מחסור בנהגי אוטובוס, עד התנגדות עזה של ראשי ערים להפקיע את הכבישים לטובת
נתיבי תחבורה ציבורית. אז עשינו לכם סקירה של שלושת העיתונים הגדולים שפורסמו הבוקר. בואו נעבור לציוצים. בואו נסתכל על כמה וכמה ציוצים שהיו בשעות האחרונות. אני מסתכל על הציוץ של בני רבינוביץ', אפרופו אתמול כנס הבחירות, השקת קמפיין הבחירות של ש"ס, הציוץ הזה. בני רבינוביץ' כותב, ביום שביבי יחשוש שהליכוד לא תהיה המפלגה הגדולה, מה שעלול מבחינתו להביא את ריבלין להטיל את מלאכת הרכבת הממשלה על גנץ, הוא ישתה לגוש הימין את הקולות בקשית. הראשונה שתחטוף, אומר בני רבינוביץ', תהיה תנועת ש"ס של אריה דרעי. בואו נמצא עוד ציטוט, בואו נראה עוד ציטוט אחד, ציטוט של עמית סגל, שבעצם מספר איך נתניהו לא יכול להתאחד עם מפלגות ימין, אם הוא ירצה לעשות זאת עד ה-20 בחודש. בואו נזכור, ה-20 בפברואר זה המועד האחרון שבו נסגרות הרשימות לכנסת. עמית מצייץ שסעיף שאישר נתניהו לפני כשנתיים, קובע שאיחוד עם מפלגה אחרת יובא שבועיים לפני ההצבעה. השבועיים האלה כבר הסתיימו, ולכן נותרו רק 11 יום. לכאורה לנתניהו כבר אין דרך להציע חיבור נגדי, לחיבור אשכנזי, לפיד, גנץ, אם כמובן חיבור כזה יקרה, אנחנו עדיין לא יודעים. עכשיו כנסת מצייצת, בבקשה. טוב, רחלי מזרחי, הכתבת שלנו. בוקר טוב, יובל. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אנחנו נתחיל כמובן עם הפריימריז בעבודה היום. אז בעוד קצת פחות משעתיים ייפתחו הקלפיות בבחירות המקדימות למפלגת העבודה, והמתמודדים לא מפסיקים לציית בטוויטר. לא להרבה מהם יש סיכוי עם 6 או 7 מנדטים בסקרים. אז הבאנו כמה מן הציוצים שמציפים את הרשת. נתחיל עם סטנדאפיסט נדב אבוקסיס, המזוהה עם המפלגה, והוא מקדם את יושבת ראש האופוזיציה שלי יחימוביץ' ואת חבר הכנסת איתן כבל, שמצבו די בעייתי בגלל הסכסוך עם יושב ראש המפלגה אבי גבאי, והוא מצייץ, לא מעט אנשים שמחים לידה של מפלגת העבודה ומצבה בסקרים, אבל רבים מסכימים שיותר מחשוב ששלי יחימוביץ' תיבחר מחר בפריימריז, ובמקום גבוה עד כמה שמקום 2 נחשב כזה, בלי קשר, עם שערה מראשו של איתן כבל טיפול, והוא לא ייבחר, יהיו לנו חיים מאוד משעממים, החל ממחר. את יודעת, רחלי, קודם כל, נדב אבוקסיס, צריך לומר, לקח פסק זמן מחיי הטוויטר, הוא אתמול, או לדעתי, בסוף השבוע חזר, הוא צייץ, חזרתי, לא הייתי פה חודש, רציתי קצת להתנקות מטוויטר, אבל הנה הוא חוזר בגדול. לדעתי, אגב, הוא מפרגן פה לשלי יחימוביץ' ולאיתן כבל, אם נשאל אותו, הוא לא מצביע למפלגת העבודה. אז יכול להיות שהוא תומך בהם ככה על בסיס אישי, אבל ציוץ מעניין בכל מקרה. כן. מה עוד, רחלי? נמשיך עם חבר הכנסת יוסי יונה. מתברר שיונה הוא לא רק חבר כנסת, הוא פרופסור לפילוסופיה של החינוך, הוא גם בשלן מצוין שאחד מיועציו הפוליטיים העניק לו 2 כוכבי מישלן. בזמן שהם עובדים על כך שהוא ייכנס לרשימת מפלגת העבודה במקום ריאלי, הוא מבשל להם, הוא מצייץ. טוב, יועצי הפרלמנטרים, צוות מופלא, צועד על קיבתו, הכנתי להם ספגטי בולונז, מנדי שקד, יועצי הפוליטי, הנינטם במיוחד קובע 2 כוכבי מישלן, יש מקום לשיפור. אז כחלון מבשל דגים, יונה בעסקי הבולונז. ושכחת להזכיר את רונית קץ, רעייתו של שר התחבורה, שתגנה שניצלים, ועל הדרך תגנה גם את חצי מרשימת הליכוד לכנסת. אז, נכון, איך אפשר. זה טרנד עכשיו עם המחוותים, אבל בסדר, אני מאמין שיוסי יונה דווקא עשה משהו טוב לעוזרים הפרלמנטריים שלו, שבדרך כלל באמת עובדים קשה, והנה הוא מפרגן להם שפו. נכון, ואתה ככה עוזר להם בכל סופה, שהם מבשל עם חברי כנסת. נכון. אוקיי. מה עוד, רחלי? אנחנו ממשיכים, חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, שפרשה מהמפלגה, והיא לא שוכחת את החברים שלה ותומכת בהם גם מרחוק. אז היא כותבת, אני לא בפריימריז כרגע, ויודעת מה עובר על חבריי וחברותיי בשעות המתוחות האלה, במיוחד לנוכח המצב. אני מחבקת אתכם, אתכן, חזק, ומה שאמרתי בשבועות האחרונים, תקף לגמרי, אתם מעולים ואני אוהבת אתכם בהסכמות ובמחלוקות. מה עושים עם הבית ביום שאחרי? זאת הדאגה הגדולה, חזקו ואמצו. טוב, האמת היא שאיילת נחמיאס ורבין, נוכל לשאול אותה עוד כמה וכמה שאלות, היא תהיה האורחת שלנו בתוכנית בוקר בהמשך. כן, היא תהיה. בכל מקרה, תודה כרגע, רחלי. תודה, יובל. אוקיי.
אוקיי, נמצאת איתנו חברת הכנסת לאה פדידה. בוקר טוב, חברת הכנסת פדידה. בוקר אור. מה שלומך בבוקר המרגש הזה? מרגש. לחוץ גם קצת. כן. יאללה, יוצאים למסע בארץ. אני מתחילה בצפון כמובן מהבית שלי. ונגיע גם לאמריקאים. איפה את גרה, לאה? אני גרה ביוקנעם. אוקיי. קודם כל, רגע, יותר מעניין אותי לשמוע, ישנת בלילה או שהבטן התהפכה? לא, דווקא ישנתי. באמת? כנראה שבלילות הקודמים לא, אבל אתמול כמו תינוקת, זה היה נחמד מאוד, אז ישנתי. תשמע, אני סומכת, אני לא רואה מקרה שאנחנו לא דו-ספרתי, ואני גם סומכת על חברי וחברות המפלגה. וואי, איזה אופטימיות, מאיפה הבאת את זה, חברת הכנסת לאה פדידה? תשמע, אף מתפקד לא עזב אצלנו. קצת בועטים עכשיו, קצת קשה, אבל בסופו של דבר אנשים יחזרו הביתה ויבינו שזה המקום ואת זה צריך לשקם ולעשות ולהביא כמה שיותר מנדטים. אוקיי, תגידי, וכשאת שומעת ואת קוראת ואת רואה בשטח את כל המצב הזה שאליו נקלעה מפלגת העבודה, מפלגת שלטון, מפלגה שיסדה את המדינה ונלחמת היום על חייה, מה, את רואה את הדברים אחרת ממה שאנחנו רואים אותם? לא, תראה, אי אפשר להתעלם מהסקרים ומהאווירה, אבל אני כן רואה, בשבועיים האחרונים אנחנו רואים את הכנסים מלאים, מה שלא ראינו בהתחלה של הפריימריז, אנחנו רואים אנשים שעוזבים את המחלוקות בצד ורוצים להציל את הבית, וברגע שהבייס והנאמנים שלנו יחזרו, ויבינו שזאת הפלטפורמה, אז אנחנו נראה את זה גם בסקרים. תגידי, אני רוצה לשאול אותך, לאה, ביום כזה, את לוקחת מישהו מבני המשפחה, ילדים, מישהו שמלווה אותך ביום הזה? בואי תספרי מי מתלווה אלייך היום, נגיד ב... קודם כל, הבת שלי, יובל, שהשתחררה לפני חודש מגולני. מזלי שהשתחררה כבר. אז היא יכולה להתעסק בפעילות פוליטית עם האמא. בדיוק, היא מלווה אותי מאז שהיא קטנה. אתה יודע, התמודדות לסגנית ראש עיר, התמודדות לפריימריז הקודם. אז היא מלאת אנרגיה והיא יחד איתי. וגם הבן שלי, הסטודנט, שהוא נמצא ברופין, הוא אחראי על אזור עמק חפר, השרון. אין דבר כזה, הילדים שלי תמיד איתי. תגידי, אני רוצה לשאול אותך, לאה, בסוף, את יודעת, פחות או יותר מצטיירת איזושהי חמישייה, שישייה מובילה של הצמרת של מפלגת העבודה. את מאמינה שאת יכולה להיבחר במקום ריאלי ברשימה? אני מאמינה שאני יכולה לפתוח את העשירייה השנייה, ואני מאמינה מאוד בעשירייה השנייה, כך שאין לי שום בעיה עם זה. וכשאת שומעת את כל הביקורת אל יושב ראש המפלגה שלכם, על הדרישה להחליף אותו, שאולי הוא יפנה את המקום שלו למועמד אחר, מה את אומרת לאותם אנשים שמשמיעים את הקולות האלה? זה סיסמאות, אתם סתם זורקים אבנים על הבית, אבי הוא הפתרון ולא הבעיה, ויש לנו נבחרת מעולה, וברגע שנעלה למגרש כקבוצה, אנחנו גם נוכל להביא את הבשורה. תגידי, וכשחברך לסיעה, חבר הכנסת איתן כבל, מספר שהוא נמצא ברשימות החיסול של אבי גבאי, ושהוא רוצה לסלק אותו משורות המפלגה, את מבינה מה עובר עליו? אני יכולה להבין מה עובר עליו, אבל א', אני לא ראיתי רשימות חיסול. אני דווקא רואה שהרבה חברי וחברות מפלגה מתגייסים לטובת איתן. איתן הוא פרלמנטר מצטיין, אין שום סיבה שהוא לא יהיה ברשימה שלנו. כן, היו רגע, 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 אמרת משהו מאוד מעניין, אמרת, אני לא ראיתי רשימות חיסול. יכול להיות שאין רשימות חיסול במפלגת העבודה? אני לא ראיתי רשימות חיסול. יש מחנות, יש קבוצות, כל אחד רוצה לתמוך באנשים שלו, אבל לא נותנים הוראות לא להצביע לאלף או לא להצביע לבית, ואני די מאורה בתוך המפלגה. לאיתן יש את הבוחרים והבוחרות שלו, אני חושבת שהוותיקים די התגייסו לעזרתו, ואין שום סיבה שלא נראה אותו ברשימה. אני מאמינה שיש לנו נבחרת נהדרת. תראה, לי הכי קשה, אני בכנסת כולה שנה, נכון. הם כולם כבר שתי כנסות, עריות ולוויות, ואני עדיין אופטימית, אז זה הכל בסדר. עכשיו, תגידי, לאה, אני רוצה לשאול אותך על היוזמה הזאת שמסתובבת בימים האחרונים. אומרים, מפלגת העבודה אולי לא תעבור את אחוז החסימה, מרץ אולי לא תעבור את אחוז החסימה. בוא נעשה איחוד בין שתי המפלגות אלו, למה לא? נגד, נגד, נגד.
מרץ טוב שהיא קיימת, היא צריכה להיות מפלגת אופוזיציה, יש לה פלפל, יש לה טעם בתור אופוזיציה, אולי היא הבדודה הרחוקה, מפלגת העבודה לא דומה למרץ, לנו יש אג'נדה אחרת, אנחנו לא צריכים להתחבר למרץ, א' זה לא מניב יותר מנדטים, ב' אני מאמינה בכוחה של המפלגה לבד, ממש נגד להתחבר למרץ. אתמול חברת הכנסת לאה פדידה, שמענו באחד הערוצים, שיש יוזמה אולי שאבי גבאי ישריין את אהוד ברק כמקום שתיים, במקום שתיים ברשימת העבודה לכנסת. מה את חושבת על היוזמה הזאת? אם בחנו את זה בסקרי עומק והוא מביא הרבה מנדטים, בבקשה. מספר שתיים זה היכולת של אבי גבאי לבחון מי באמת מביא יותר מנדטים ויותר מצוין. סבבה, אם לא, יש לנו מספיק חברי כנסת שיקדם אותם קדימה. טוב, חברת הכנסת לאה פדידה, מה את מאחלת לעצמך ביום כזה? אני מאחלת לעצמי כמה שיותר גבוה. אוקיי, ואגב, את יכולה ככה לסרטט לנו בגדול איזה קילומטראז' את הולכת לעבור ביום כזה? זאת אומרת, מאיפה לאיפה? אני מתחילה בחיפה, עיר הולדתי, אני ממשיכה אחר כך לפרדס חנה, רמת השרון, עוד השרון, גבעתיים, ראשון לציון, ירושלים, ונסיימת בתל אביב. טוב, אז נסיים כנראה ביחד בגני התערוכה היום בלילה עם תוצאות האמת שצריכות להתפרסם לדעתי, משהו כמו כשעה, שעה וחצי לאחר סגירת הקלפיות הערב בשעה 9 בלילה. חברת הכנסת לאה פדידה, תודה רבה לך שהיית איתנו, ובהצלחה. תודה רבה. טוב, רחלי מזרחי, שלום לך. איך אנחנו ממשיכים מפה, כן, עם הציוצים שלך הבוקר? אנחנו ממשיכים עם המתמודדים לפריימריז במפלגת העבודה. אז המתמודד הדתי החדש בפריימריז הוא יאיה פינק, שהבטיח לתמוך ולקדם נישואים אזרחיים, והוא מצייץ, גאה לחלק מחר בכניסה לקלפיות כיפות עם הכיתוב ואהבת לרעך כמוך, ועם הכיתוב שוויון זכויות לקהילה הגאה. מלא קטע מכתבה של מורן אזולאי בוויינט, ובה נכתב כי מספר 27 ברשימת הליכוד, דוקטור שלמה קראי, התבטא נגד קיום מצעדי גאווה. אז באמת אנחנו מקווים שיהיה לנו ככה איזה מתמודד שיתמוך אולי במפלגת העבודה בנישואים אזרחיים ובקהילה הגאה. נחזור רגע שוב רגע, את יודעת רחלי, אני לא יודע אם שמת לב, אבל לדעתי בוויינט כבר הייתה היום תגובה של בני המשפחה של אותו חבר כנסת שנבחר, שהם יוצאים נגדו, אחת האימהות שם שמספרת שיש לה שני בנים חברים בקהילה הגאה, בעצם הם קרובי משפחה, והיא תוקפת אותו על הצרות האלו. אוקיי, אנחנו נחזור שוב לאיתן קבל, שכבר אמרנו שהוא במצב בעייתי, הפעם הוא מעלה ברכה מרגשת שכתבה לו ביתו, היא כותבת לו, אבא אהוב עליי, הכי בעולם, ואצלך בפריימריז, ואם אתה לחוץ, תדע שאנחנו איתך וכולי. קבל מצייץ, פרופורציות, תודה לך ביתי אהובה על התזכורת. ואני אומרת, הוא צודק, למרות שהוא נמצא עכשיו בקרב הישרדות פוליטי, עדיין צריך לקחת את הכל בפרופורציות. ולא רק חברי מפלגת העבודה, גם חבר הכנסת יהודה גליק, שהוא מאוד פעיל בטוויטר, צריך לומר, הוא אתמול נתקע במעלית בבית החולים שערי צדק בירושלים, והוא מצייץ ומעלה תמונה, תקועים במעלית בשערי צדק, מקווים לטוב, הזוג ממהר לפדיון אמן של הנכד הראשון. ממתינים לחילוץ. אני חושב שהוא לקח את זה ממש בקלות, את העובדה שהוא לא צריך להיבחר בפריימריז של הליכוד. הוא ממשיך, את יודעת, בשגרת יומו, לא לקח את זה קשה, לא דורש שיריון. והוא מבחינתו עשה את שלו, הוא מפסוד גם בלי להיות חבר כנסת, שזה יפה. כן, זה נכון. ודרך אגב, על דאגה, הם חולצו משם אחרי כמה דקות, הוא כתב שהכל בסדר. אנחנו ממשיכים עם מפלגת העבודה, אולי שעות אחרונות לקראת הפריימריז, יושב ראש המפלגה אבי גבאי, חתן השמחה, מי שאולי לא ויתר על המקום הראשון בשביל חיבורים, מעלה סרטון לפני הסוף בקריאה לחברי מפלגת העבודה להצביע, אז באמת הערכות הן, כי בגלל קריסת המפלגה פחות מצביעים יגיעו לבחור, אז שימו לב, אבי גבאי לא ממליץ על אף אחד, אמנם זה ידוע מי הוא כן רוצה ברשימה, אבל הוא לא ממליץ בפומבי. בואו נראה. עשרות אלפי חברות וחברי מפלגת העבודה יצאו מחר להצביע, והם יבחרו את הרשימה שלנו לכנסת ולממשלה הבאה. למפלגה שלנו יש דרך. מפלגת העבודה היא מפלגה דמוקרטית. אצלנו הכוח בידיים שלכם. נבחרת שנלחמת על הביטחון שלנו. אני מבטיח לכם, תהיה לנו נבחרת מנצחת. חברים, הדרך שלנו היא הדרך של יצחק רבין, הדרך של בן גוריון. הדרך היא ברורה, ואנחנו יודעים על מה אנחנו נלחמים.
אני בטוח שתבחרו מחר את האנשים הטובים ביותר, אנשים שמחויבים לדרך של מפלגת העבודה, אנשים שנלחמים עבור הערכים שלנו, נאבקים על כלכלה צודקת, על הסדר מדיני, על תקווה לצעירים, על טיפול בקשישים. צאו להצביע, בואו, תממשו את הזכות הדמוקרטית שלכם, וביחד נבחרת מנצחת. סרטון נוסף הוא של חברת הכנסת מרב מיכאלי, גם בניסיון אחרון לגייס עוד קולות, והיא מעלה סרטון בסגנון משימה בלתי אפשרית, כי אולי להציל את מפלגת העבודה זו באמת משימה בלתי אפשרית, והיא מצייצת, הכוכבת האמיתית היא בסוף. אז בואו נראה מי זאת. הנה. אוקיי, אנחנו נראה את זה כנראה בהמשך, ואנחנו נחזור אליכם כבר. כן, אז אנחנו תכף נשוחח. תודה רבה לך, רחלי מזרחי, שהיית איתנו. אנחנו נשוחח עכשיו עם חבר הכנסת יוסי יונה. חבר הכנסת יוסי יונה. בוקר טוב, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אני ראיתי באיזה ציוט שהכנת פסטה עם רוטב בולונז, מה זה בדיוק היה? נכון, פשוט הצוות שלי ישב אצלי בבית. כן. ועשינו טלפונים. ואז בדרך כלל אנחנו מזמינים ארוחה מבחוץ, אז אמרתם, אוקיי, הביטו. אנחנו באווירה נינוחה ונעימה, אז בא לי לפצות אתכם, או להביע את הערכה והאהבה שלי הגדולה אליכם, הפעם אני מכין לכם את הארוחת צהריים. ואכן כך היה. תגיד, לא הבנתי רק דבר אחד, אווירה נעימה ונינוחה במפלגת העבודה ש... כל כך הרבה ח"כים הולכים למצוא את עצמם בחוץ, אולי אתה אחד מהם? זאת אווירה נעימה ונינוחה? אווירה חייבת להיות אווירה נעימה ונינוחה, חייבת. בסדר, אנחנו עובדים במלוא המרץ, במלוא הרצינות, מתוך באמת כוונה לזכות במרב הקולות, כל אחד ואחד מאיתנו. אבל מה שאני רוצה לומר, באמת ביחס לקמפיין שאנחנו מקדמים, כל אחד ואחת מחברי הכנסת, שהוא נעשה בהמון כבוד הדדי, המון פרגון הדדי, וככה צריך להיות. תגיד, חבר הכנסת יונה, דיברנו לפני כמה דקות עם חברת הכנסת לאה פדידה, שמתנגדת לחלוטין לאיחוד עם מפלגת מרץ, אותה יוזמה שמדברים עליה בשתי המפלגות. אני מבין שאתה דווקא תומך ביוזמה הזאת לאחד מפלגות. זה תראה, כמו שאני אמרתי לך בשיחות קודמות, מפלגת העבודה תמיד היא הייתה מפלגה שבוא נאמר, היוותה איזשהו כן, שבו שכנו יחדיו יונים צחורות וניצים. ואני הצעתי את זה ככה מתוך איזשהו, גם עדיין, אני אומר, היה ואנחנו נעמוד בפני איזושהי סכנה של מספר מנדטים נמוך, ויכול מאוד להיות... שהדרך שלנו לחזק, דווקא לחזק את המחנה של מרכז שמאל, זה להתאחד. גם אם אנחנו לא נהיה הכוח המוביל שיחליף את הממשלה, אז אנחנו צריכים, פשוט הם יצטרכו, כל מי שרוצה להחליף את הממשלה, כוח שמאל מרכז, יצטרך גם לצידו שותף בכיר. ואנחנו צריכים לדאוג כדי שאנחנו נוכל להיות אלה השותפים הבכירים. היה וזו תהיה הדרך שבה נצטרך לעשות זאת, אין פשוט אסור להימנע מלעשות זאת. גם כפי שכותבת אחת מחברות הכנסת, כמובן מיכל בירן, היא אומרת, יש תהום פעורה בינינו לבינם, אבל אם מישהו מסתכל על הסעיפים השונים של המפלגות, לא רואה הבדל. במשפט אחד, חבר הכנסת יונה, יכול להיות שאחרי הפריימריז היום בלילה, שכמה חברי כנסת לא יהיו מרוצים, לא יהיו ברשימה, אתה רואה אותם פורשים, הולכים, חוברים אולי למפלגה אחרת, אולי למרץ, אולי אהוד ברק וציפי לבני? מן הסתם, אני לא יודע, באמת, אני אומר, בוודאי שהם יפרשו, זאת אומרת, חברי הכנסת שלא יבחרו, יפרשו. עכשיו אני יכול לומר על רבים ורבות מחברות וחברי הכנסת של מפלגת העבודה וגם המועמדים, הם אנשים מאוד מאוד מוכשרים, בעלי כישורים רבים, לכן אני לא דואג לאף אחד מהם. אוקיי. חברי הכנסת יוסי יונה, גם לך שיהיה בהצלחה היום, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה יובל. אנחנו צופות וצופים יקרים מסיימים את ציוצי בוקר, מיד מתחילים את בוקר טוב כנסת, יישארו איתנו.